ברגע שסיימנו את ההפלגה ורוצים לחזור לרציף, כמובן 90 מעלות לרציף, מהירות 5 קשר. אתם צריכים לשים לב, מצד שמאל יש פה את כל הגשר של הספינות, ולפעמים יש פה ילדים שקופסים פה ראש מהגשר הזה, אז להתרחק כמובן מהגשר וגם מהספינות. יש פה עוד חברה שנקראת חוויאמה, של סירות נהיגה עצמית. אם אתם רואים אותם נכנסים ויוצאים, תפסו מהם רגע מרחק, תעצרו שנייה, תמיד תזכרו שזה אנשים שאין להם מושג בשייט, זה אנשים שהסבירו להם בדיוק 5 דקות נהיגה עצמית והם יוצאים, אז תתפסו מהם מרחק, ונכנסים 90 מעלות, כמובן 5 קשר. לא תמיד מהמקום שיצאנו אנחנו נכנסים, כי יש פה תחלופה של הרבה סירות שנכנסות ויוצאות. אנחנו כבר מכאן נכוון את עצמנו לאיפה אנחנו רוצים להיכנס ברציף. במקרה הזה אני רואה שברפסודה מצד ימין היא פנויה לי, אז משם ושם אני רוצה להגיע. וכמובן כל הכניסה והגינה לרציף כמו אדם בים למעשה, אתם חייבים לעשות את זה בצורה איטית, לא לבוא במהירות, להימנע מהרבה רוורסים. אתם צריכים לזכור שאין פה ברקס בסירה בעצם, והגישה צריכה להיות בצורה איטית, שיהיה לכם מקום לתקן את הטעויות שלכם. ואנחנו ניגשים לרציף בזווית של 45 מעלות, לא במצב שאנחנו אנחית לרפסודה, כי אז אנחנו בחיים לא נצטרך להביא את הסירה במצב נכון. הכי חשוב אבל הקטע של לבוא לאט. אם אתם תבואו מהר, או שאתם תפגעו את הסירה עם הרציף, או תפגעו את הסירה עם איזה מנוע או חרטום של סירה שעומדת, שהוגנת כבר ברציף. אז אנחנו באים לאט לאט לרציף, מתקרבים, פותחים טיפה זווית לרציף, ועכשיו אני מתחיל להיכנס בזווית של 45 מעלות לרציף, מוריד עוד טיפה מהירות, פה לוקח טיפה ימינה את ההגה, ניוטרל, והגה הפוך, הגה לכיוון הרציף, טיפה נגיעה רוורס, ואנחנו על הרציף שלנו. הגענו לרציף, נקשרנו מהחבלים, החבר'ה שלנו עולים למעלה, כמובן לא לשכוח פה כלום בסירה, ובחזרה אנחנו עושים עוד פעם 2 תמונות. את ה2 תמונות של ההתחלה אנחנו עושים אותם עוד פעם בסוף. תמונה אחת, אנחנו מרימים את המנוע למעלה ומצלמים עוד פעם, נותנים תמונה, אנחנו מצלמים את המדחף, מרימים פה את הכיסא, ועוד תמונה לשעון של הדלק, וסוגרים לאט לאט ויכולים לצאת.